איזה כיף שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של העימות. אנחנו נמצאים כאן בגן היות בירושלים, ואיזה תוכנית הכנו לכם. אנחנו נדון היום בשלושה סוגיות ממש בוערות, גם ועדת חקירה לניגודי עניינים של השופטים, גם נדבר קצת על ענפת דגלי אש"ף בהפגנות, האם זה לגיטימי או לא, וגם בסוף לקינוח נדבר קצת עוד הפעם על הקורונה, אבל לא נקדים את המאוחר. אנחנו מזכירים לכם כמובן כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה שלנו, להתחיל להצביע ולהשפיע מי מבין המתמודדים בכל עימות משכנע אתכם יותר. ואנחנו מתחילים עם העימות הראשון שלנו. בימים האחרונים עלתה הצעת החוק של חבר הכנסת סמוטריץ' בנוגע לסוגיה של ועדת חקירה לניגודי העניינים של השופטים, משהו שבאמת בוער בקרב הרבה מצביעי ימין. נמצאים איתנו שני חבר'ה מאוד מאוד רציניים שיבואו וידברו איתנו על הסוגיה. נמצאים איתנו אלי וגם תמיר, שלום לכם רבותיי. שלום. אלי, מה שלומך? בוא תספר טיפה לצופים מאיפה אתה מגיע אלינו, למי שלא מכיר. מנהל אגף קשרי חוץ של הליכוד, איש ימין ליברלי ירושלמי שמשתדל להשפיע על הסביבה שלו בעיקר. הבנתי אותך, אז תודה שבאת והצטרפת אלינו. תמיר, מה שלומך? שלומי טוב. בוא תמיר, תספר טיפה מאיפה אתה מגיע. תמיר דורטל, עורך דין, מרצה במכינות קדם צבאיות ובעל פודקאסט שנקרא על המשמעות, שעוסק בתכנים ליברליים. נהדר, נהדר, תודה גם לך שהגעת. זהו חברים, אז אנחנו באמת מתחילים, ונזכיר גם לכם וגם לצופים את כללי הפורמט. יש לכל אחד מכם בהתחלה 90 שניות ראשונות לנסות ולהביע קודם כל את עמדתו אל הצופים, וגם להתחיל ולנסות לשכנע. אז תמיר, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, קודם כל להסביר מה אתה חושב בנוגע לסוגיה של ועדת חקירה של השופטים. אז באמת בוא נתחיל בבסיס. חבר הכנסת סמוטריץ' הציע הצעה להקים ועדת חקירה. הוא לא הציע חוק חדש או משהו בסגנון הזה, אלא הציע שהכנסת תממש את האחריות שיש לה להיות בעצם גוף שגם חוקר, גם מבקר וגם דואג לשקיפות של גם הרשות המבצעת וגם הרשות השופטת. עכשיו, ההצעה של חבר הכנסת סמוטריץ' בעצם מתבססת על העיקרון הידוע שאור השמש הוא המחטא הטוב ביותר. מה שאנחנו לא יודעים, שם תקרה השחיתות. ומכיוון ובני האדם מועדים לשחיתות, ובני האדם כמו כולם חושבים שהכללים טובים לכולם חוץ מאשר לעצמם, אז ועדת חקירה הייתה עושה סדר בעניינים. השופטים בעצמם הם אלה שהגדירו מי נמצא ברשימת המינויות שלהם. כלומר, נגיד שהנשיאה נאור, הבת שלה, נגיד עובדת בבנק דיסקונט, אז ברשימת מינויות של השופטת נאור, של הנשיאה נאור, יהיה את בנק דיסקונט. עכשיו, מה שהעיתונאי קלמן ליבסקינד גילה בתחקירים שלו, זה שכשהגיע לנשיאה נאור תיקים של בנק דיסקונט, לדוגמה, היא פשוט הורידה מרשימת המינויות את בנק דיסקונט, רק לאותו תיק, ודנה. איך היא הסבירה את זה? לא יודע, לא באמת היה לה דרך להסביר את זה. היא הסבירה שדיסקונט הוא לא באמת צד בתיק, או שהוא רק איזה צד שהצטרף יותר מאוחר, אבל כל הדברים האלה מאוד לא משכנעים. ואיך אנחנו בדמוקרטיה באים ודואגים שלא תהיה שחיתות? באמצעות ביקורת ובאמצעות שקיפות. תודה רבה לך תמיר, תם זמנך, אנחנו מיד נשוב אליך. אלי, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות אל הצופים להביע את עמדתך, בבקשה. אז תודה שי על ההזדמנות. תמיר דיבר על אור השמש המחטא, אז חשוב מאוד לדבר על הסוגיה הזאת. כלומר, אני בעד ועדת חקירה לבדיקת ניגוד העניינים של שופטים. אני רק רוצה לשאול את סמוטריץ'. לפני תקופה לא ארוכה, שרת המשפטים איילת שקד, דאז, במרץ 2019, הפילה הצעה לוועדת חקירה בנושא רות דוד, שאגב, זו סוגיה חמורה בפני עצמה, תוך שהיא מגבה את מנדלבליט. מה השתנה? דבר שני, סמוטריץ' הוא פופוליסט, משום שגם אם כל אנשי הליכוד היו מגיעים להצביע, מה לעשות? אין לנו רוב. אנשים שוכחים שכרגע החלוקה הדו-גושית זה 61 לממשלת שמאל ערבים, לעומת 59 לגוש הימין, ולכן בכל מקרה זה לא היה עובר. יותר מזה, אני לא נגד לחקור שופטים, נהפוך הוא, אני בעד, אני חושב שזה דבר קריטי בדיוק כפי שהמערכת נראית כרגע. מה הבעיה? שוועדת חקירה פרלמנטרית היא למעשה חסרת משמעות לעומת ועדת חקירה ממלכתית. אני אתן דוגמה קטנה שהיא מאוד מאוד חשובה. בואו נניח שההצעה הייתה עוברת והוועדה הייתה מחליטה לעשות, מתחילה לעשות את תפקידה. היו מזמינים שופטים, אבל לפי החוק הם יכולים לא לבוא. מה שהיה קורה, היה מגיע שר המשפטים אבי ניסנקורן, שאנחנו חלוקים עליו, והיה עושה צחוק מכל הוועדה הזאת. כלומר, לא רק שסמוטריץ' הוא פופוליסט, אלא גם שהוא חסר תבונה. דבר נוסף, וזה בהקשר של סמוטריץ' קצת לא קשור למה שקורה פה. אני רוצה להבין, אם בנט היה מקבל את תיק החוץ או את תיק הביטחון, הוא היה מעלה את ההצעה? אלי, אנחנו מיד נשוב אליך, תם זמנך להצגת עמדתך.
אנחנו ממשיכים באמת למקצה השני, אנחנו נשאל טיפה שאלות, לראות, להיכנס טיפה לעומקם של הדברים. אתם בבית, אני מקווה שכבר נכנסתם לאתר ולאפליקציה ואתם כבר באמצע ההצבעה שלכם. אני מזכיר לכם, גם תכתבו לנו תגובות, מעניין אותנו לשמוע מה אתם חושבים, יש לנו תגובות נהדרות עד עכשיו. תמיר, אני רוצה לחזור אליך. אומר כאן אלי שהצעת החוק הזו היא קצת פופוליסטית ושהיא לא תשנה כאן שום דבר. מה אתה עונה על הטענה הזאת? אני עונה שלכנסת יש תפקיד של חקירה, באמת, ואנחנו ראינו בתקופה של מתווה הגז, כשהזמינו את הממונה על הגבלים עסקיים לבוא ולתת את העדות שלו בפני הכנסת, והוא החליט באמת, כמו שאלי אומר, לא להגיע. ואז מה היה? היה כיסא ריק, וראו כמה פקידי הציבור שלנו מזלזלים בציבור, מזלזלים בשליחי הציבור שלהם שנמצאים בכנסת. עכשיו, להצעה כזאת, או לכיסא ריק כזה, שיראו את השופטים, כמה שהם מזלזלים בעם, כמה שהם מזלזלים בנבחרי הציבור, יש ערך מאוד גדול, ערך סמלי, שאולי בסופו של דבר יגרום בבוא היום, כשכן יהיה לנו רוב של 61 למחנה הימין, לשינוי אמיתי במערכת המשפט. אבל האם אתה באמת מאמין, זה מה שאני רוצה אולי יותר לכוון, שהצעת החוק הזו הייתה באמת ישימה, או שמה זה נעשה אך ורק כדי לנגח את הקואליציה? אז הדברים הם מאוד ברורים. במהלך כל הקואליציות האחרונות של נתניהו, תמיד נתניהו ידע להתחבא מאחורי השותפים הקואליציונים שלו. אם בהתחלה זה היה לבני, ואחר כך זה היה לפיד, ואחר כך זה היה כחלון. מה שנתניהו באמת רוצה לקדם, נתניהו מקדם. ומה שנתניהו לא רוצה לקדם, אז הוא מאשים את השכפ"ץ התורן של בג"ץ. ובמקרה הזה, גם הוא יכל לבוא ועל זה לשים את כל הקלפים שלו. אבל נתניהו כנראה הוא הדן מרידור של הקואליציה, הוא הבני בגין של הקואליציה. הוא רוצה שהדברים מול בגץ ייתקעו. והוא העיד על זה בעצמו בתמונה המפורסמת בווידאו במליאת הכנסת, שהוא יושב שם עם אחת העיתונאיות ואומר לה, אני הפלתי את כל ההצעות לשינוי בבית המשפט העליון. הבנתי אותך תמיר, תודה. אלי, תמיר מעלה פה כמה טענות מאוד קשות. אני רוצה לשמוע אותך אולי מגיב למה שהוא אומר, וגם שואל, אולי בכל זאת הייתה, גם אם זה לא כל כך הצעת חוק שהיא מאוד מאוד פרקטית, אולי יש פה איזו משמעות סמלית עדיין. הייתי מקבל את מה שתמיר היה, את מה שתמיר אמר, אם הוא לא מתעלם מהעובדות. מה לעשות, תמיר? לא היה לנו 61. בוא תסתכל על זה. מ-2009, שבאופן טכני היה לנו 65 מנדטים, אבל הייתה מפלגה שלא רצתה להצטרף, וסדר עדיפות היה שונה. מ-2013, 2015, וגם עכשיו, אין לנו 61. ומה שנתניהו נאלץ לעשות, הוא לא שולט לבד, הוא לא דיקטטור, הוא נאלץ להקים קואליציות. וכשאתה מקים קואליציות, אתה נאלץ להתפשר. אני אתן לך דוגמה קטנה דווקא מהחבר'ה שלך מימינה. קח למשל את בנט. לפני שבנט התמנה להיות שר ביטחון, הוא לא הפסיק לבקר את העברת הכספים לחמאס. לא שאנחנו אוהבים את חמאס, אנחנו מתאהבים את חמאס, אבל יש לנו אילוצים שאנחנו נאלצים להתמודד איתם. כשבנט התמנה להיות שר ביטחון, עברו הכספים לחמאס. אגב, אגלה לחסות קטן, זה לא רק בנט, זה גם האדון ליברמן. לפני שהיה שר ביטחון, איך הוא אמר, 48 שעות, אחרי שהפך להיות שר ביטחון, מנעד האחריות עלה. בהקשר הזה, גם מה שקורה עם נתניהו עלה. דבר נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, אם לנתניהו לא אכפת לשנות את מערכת המשפט, איך זה שהוא מינה את אמיר אוחנה לשר משפטים? איך זה שהוא מינה את הקיצוני הכי ימני, בוא נחשוב על משחק כדורגל, להיות חלוץ מרכזי? יש לזה סיבה, יותר מזה. אם לנתניהו לא היה אכפת באמת מה שקורה במערכת המשפט, למה נלחמנו על חוק הלאום? למה זה היה דבר קריטי? אלי, סליחה שאני קוטע אותך, אתה גם באמת מעלה פה סוגיות מאוד חשובות, ותמיר, אני גם באמת רוצה לשמוע איך אתה מגיב. אני רוצה, אני חושב באמת שאני אעזוב אתכם עכשיו, אני אתן לכם קצת זמן לבד, לנסות ולראות לאן השיח הזה מגיע. אתם בבית כמובן בינתיים מוזמנים להצביע ולהשפיע לכל אחד מן המועמדים פה ולהגיד מי שכנע אתכם יותר. אז רבותיי, יש לכם עכשיו כמה דקות לבד. אני אבקש רק להתחיל, תמיר, ברשותך. תזכור, הנחת המוצא שלך היא שאין לנו 61, לגוש הימין יש 59, אנחנו רואים בבחירות רביעיות דבר מיותר ולא נחוץ כרגע, ולפיכך אנחנו עושים פשרות, אנחנו לא אוהבים, כמו שאמרתי פה, בעצם מהשנייה הראשונה, אני לא אוהב את מערכת המשפט, אני לא אוהב איך שזה נראה, אני צריך לנצח בתנאי המשחק הללו, אני לא פופוליסט, אני ריאליסט. אז בוא נדבר רגע באמת על חוק הלאום. חוק הלאום עבר ואמיר אוחנה היה שר המשפטים. אבל כמו שאנחנו מכירים, גם שעון מקולקל צודק פעמיים ביום.
אם לחוק הלאום הייתה משמעות אמיתית מבחינה שלטונית, מבחינה שהוא עושה איזשהו שינוי בשטח, חוץ מאשר להכריז, הדגל הקיים הוא הדגל הרשמי וההמנון הקיים הוא ההמנון הרשמי, אז כנראה שהוא לא היה עובר. ואנחנו מכירים את ביבי, הוא כבר 10 שנים בשלטון, הוא קצת יותר כולל הקדנציה הראשונה שלו, ושום שינוי אמיתי לא קרה עם מערכת המשפט. אבל אני חוזר שוב לבסיס, אין 61. אבל מאוד מאוד ראש פשוט. ממשלה אין שנמצא... אתה, אין לך את הקוניונקטורה הפוליטית על מנת לבצע את זה. אגב, אני יותר קיצוני ממך בנושא הזה. אני רק בא ואומר שאתה בתור האינטלקטואל, בתור האדם שלא נמצא במערכת הפוליטית, תמיד קל לשבת מבחוץ, הערכים נעלים ככל שיהיו. אבל כשזה מגיע בפועל, והנה הבאתי לך את הדוגמה של בנט וליברמן, שהיא דוגמה הרבה יותר אקוטית שנוגעת לענייני ביטחון. אז אם אנחנו באמת רוצים לחזק את כוחה של הכנסת, אולי כדאי שנעשה משהו ששנינו אולי מסכימים עליו, ואולי אפילו כחול לבן מסכימים עליו. לתת לכנסת סמכויות חקירה בדומה לזה שיש לסנאט האמריקאי. זאת אומרת, אם הכנסת מזמינה איזשהו פקיד ציבור לבוא ולדבר בפניה, בין אם זה פקיד ציבור, בין אם זה שופט, בין אם זה ראש ממשלה, היא מזמינה אותו לדבר בפניה, היא מזמינה אותו לתת עדות, הוא חייב לתת עדות. יקירי, נראה לי שאתה לא מבין. אני לא נגד, אני בעד. לא, אז אני אומר, אם באמת נתניהו באמת רוצה לחזק את המשילות, הוא יכול לעשות את זה בהמון המון דרכים. בשביל לאכוף את החוק הישראלי במזרח ירושלים, שהחוק הישראלי מוכל שם, כבר יש שם ריבונות, אפשר לעשות את זה מחר הבוקר. בשביל ריבונות, גם ההסכמים הקואליציוניים מדברים על ריבונות. למה עד עכשיו לא הייתה ריבונות? למה? אני באמת לא מבין. למה לא היה שינוי במערכת המשפט בעשר שנים האחרונות? אתה באמת לא מבין. אני באמת... אתה באמת לא מבין. לא, אני כן מבין. הסיבה היא שיש גורם אחד שנמצא שם במערכת לאורך כל הקואליציות, וזה נתניהו. הגורם, אין גורם אחר שתוקע. אני אגיד לך מה העניין. מה שאתה נוטה לשכוח, ורבים שכמותך נוטים לשכוח. נתניהו לבד נגד כל העולם. וטוב שאתה מעלה את העניין של החלת הריבונות. מה, נתניהו לא רוצה להחיל ריבונות? נתניהו כאילו קם בבוקר ואומר, יש! גם היום לא החלתי ריבונות. אתה שוכח? ואיך אתה מסביר את זה? אני אגיד לך, אני מסביר את זה כי אני חי את זה. קודם כל, חברנו מימינה, הדבר הראשון שהם היו צריכים לעשות זה להגיד, בוא נקדם את עניין הריבונות. דבר שני, נוצר, אנחנו נמצאים במצב מבחינה עולמית שהוא כנראה יוצא דופן. כנראה יוצא דופן. ולא ידענו את זה לפני חודשיים. ממש לא ידענו שיש קורונה לפני חודשיים. להפך, המצב היה יותר אקוטי לפני חודשיים עכשיו. הכוונה להכיל ריבונות. כרגע אין לך את התנאים לזה. תסתכל, למשל, קח את טראמפ. טראמפ, אותו אחד שהצהיר על החלת הריבונות, לא קיים במשחק הזה יותר. ואיך אתה עושה את זה? אתה לא יכול לעשות את זה לבד. אז איך אתה עושה את זה? אתה עושה את זה כמו גדול המתונים, כמו בגין. אתה פשוט מכיל את זה, ואומר, העולם מסתדר עם זה לאחר מכן. אתה לא בא ומנסה לגבש איזשהו קונצנזוס כל הזמן עם כל עולם ואשתו. זה לא עניין של קונצנזוס. דרך אגב, לא חיכינו לעניין של קונצנזוס. אז איפה הריבונות? נתניהו אמר, ב-1 ביולי אנחנו נתחיל לעבוד על זה, וזה מה שאנחנו עושים. אז איפה החבר'ה מימינה? למה הם לא תומכים בו? אין לנו, אין לנו את ה-61. שוב, אני בניגוד אליך, לא איש מפלגה, לא של ימינה ולא של ליכוד. אני בא ובאמת רוצה בסופו של דבר, בכוחה ובחוזקה של מדינת ישראל, ובהצלחה של להעביר מדיניות שהעם רוצה. ואם העם רוצה שהשופטים יהיו יותר שקופים, שתהיה יותר ביקורת עליהם, אז באמת, למה זה לא קורה? למה שום מהלך נגד בג"ץ לא קורה? כי אין לך 61. זה מאוד מאוד פשוט. ומה המצע שהצעתי מקודם? אולי פשוט ניתן לכנסת איזשהו כוח, חקירה, לחקור פקידים, אני לא נגד. לחקור שופטים. אז למה זה לא קורה? הנה, אתה מייצג פה את הליכוד. אני אסביר לך למה זה לא קורה. משום שאין לך 61, בוא תסתכל, אני אחזור ואומר את זה. אבל בשביל לחזק את הכנסת, לא צריך 61. בשביל לחזק את הכנסת, צריך תפיסת עולם שאומרת, בוא ניתן לכנסת כלים בשביל לאכוף את רצונה. בוא ניתן לוועדות שלנו לך. יותר כוח, במקום לראות כל הזמן את המריבות הבלתי פוסקות ואת השפיכת כוסות מים בוועדות. אז בוא אני אסביר לך. שוב, אתה צריך לשכנע 61 אנשים מהצד השני, שאחרי הבחירות יש להם כוח יותר גדול משלך, ואתה כרגע לא מצליח לעשות את זה. קח למשל את הנדל והאוזר. אני ציפיתי שהם יהיו איתנו לכל אורך הדרך, נקרא לזה במדיניות הלאומית שלנו. הם לא איתנו. ואם שניהם לא איתנו, אין לך 61. עכשיו, אתה יכול לדבר פה גבוהה גבוהה, כמו רבים וטובים, שלפני שנכנסו למערכת הפוליטית, דיברו על שינוי סדרי עולם, ואז הם נאלצים להתעסק עם מה שנקרא עם המציאות. אנחנו עושים כל מה שאפשר כדי שזה יקרה, גם מערכת המשפט, גם החלת הריבונות, אנחנו צריכים תמיכה של הבייס. אז הנה, באמת כרגע יש עלייה בסקרים של הימין, לפחות היה עד לפני שבוע וחצי, שבועיים, כשהקורונה עוד לא הרים ראש לגמרי, ולא ראיתי את נתניהו בא ומכריז על בחירות, דווקא כאשר הוא יכול לבצר רוב של הימין. למה הוא לא עשה את זה? למה? מה, אנחנו יכולים לבזבז כל כך הרבה כסף בתקופה כזאת? בינינו, מערכת בחירות היא לא הדבר שמבזבז כסף. מה שבאמת מבזבז כסף, אלה ממשלות חדשות שמוציאות עוד ועוד כספים מהנכדים שלי ושלך, בשביל לעזור כרגע לכמה פרוטקציוניסטים, לפוק
וחצי מיליארד שח בכלל. 2.5 מיליארד שח זה פינאץ לעומת העשרות והמאות מיליארדים שלקחנו כרגע בהלוואות ל-100 שנה קדימה, שהנינים שלי ושלך ישלמו עליהם. אולי כדאי קצת ריסון תקציבי של ממשלת מעבר, ולא כל הזמן לבוא ולתת ולשפוך כספים? אתה שוכח משהו. אתה אמרת בעצמך, בדברים שאתה אמרת, הקורונה הרימה ראש. יש לנו אתגר שמעולם לא התמודדנו איתו בעבר, ואנחנו צריכים לתת תשובות. זה מה שממשלת נתניהו עושה כרגע. היא נותנת תשובות לאתגרים שאגב, הרבה רואים אותם כלא פתורים. זה מה שהיא עושה. מה שנראה לי שהיא עושה כרגע, וזה ביבי ככה, מי שקצת עוקב אחריו במהלך השנים רואה, נתניהו הוא מאוד לחיץ. מי שלוחץ עליו, הוא נותן לו. פוקס לחצה עליו, נתן לה כסף, ואחר כך יוצא דיבידנד גדול, ו... שוב, הייתי קונה את הטיעון הזה של המאוד לחיץ, וכשאני שומע אותו, תסלח לי, אני מתקשה שלא לצחוק. 8 שנים הוא עמד מול אובמה, מנע הקמת מדינה פלסטינית. לחיץ? הוא לא. אתה יכול להגיד שהוא דמוקרט, הוא מכיר בכך שהוא לא נמצא לבד במדינה הזו, הוא מכיר בכך שיש ציבורים אחרים שצריך להתחשב בהם. לחיץ? אני לא בטוח. הוא התמודד, ותזכור, לא רק עם אובמה. בין 96 ל-2000 היה לו משטר עוין לא פחות של קלינטון, והוא הצליח... אז הנה אני אגיד לך, באמת ימינה, מה שהם רוצים לעשות מהאופוזיציה, זה באמת ללחוץ עליו מימין, בגלל זה בעיניי זה גם היה צעד נכון שהם לא יצטרפו לקואליציה, כי חברים, ככה באמת חברים, אפשר חברים, להפעיל לחץ אפקטיבי לצערי, מימין. לצערי הרב, תם הזמן של העימות הישיר ביניכם, אבל אל תדאגו, עוד לא סיימנו לגמרי. אני עכשיו אפנה אליכם מעט שאלות ונראה טיפה, אולי בכל זאת הצלחנו להגיע לאיזושהי הבנה. אתם בבית, כמובן, כמובן, אנחנו רואים את התגובות שלכם, יש לכם תגובות נהדרות. תמשיכו להצביע, תמשיכו להשפיע. זה בסופו של דבר מה שהכי הכי חשוב לנו בתוכנית הזאת. תמיר, אני רוצה לפנות אליך. שמעתי מה אתה אומר. מילים שאפילו יחסית קשות על ראש הממשלה, בנימין נתניהו. אתה אומר שהוא לחיץ ושהוא לא עשה מספיק על מנת לשנות את מערכת המשפט. אני שואל אותך, אולי בכל זאת הוא צריך גיבוי קצת יותר גדול. זאת אומרת, אנחנו רואים הרבה מאוד קרבות בימין. כרגע יש הרבה מאוד באמת שחושבים שהמהלך של סמוטריץ' נועד באמת לנגח את ראש הממשלה ובכלל את הקואליציה. אולי צריך טיפה קצת להוריד לעבוד ולתת תמיכה בלתי מסויגת בראש הממשלה בכל הסוגיות. אפשר להגיד שבניגוד לשמאל, הימין הוא אופוזיציה נאמנה. זאת אומרת, אופוזיציה שאומרת, אנחנו רוצים בהצלחתה של מדינת ישראל, ואנחנו אמנם נבקר את הממשלה מבחוץ, ונגיד אולי כמה דברים שצריך לעשות, אבל המטרה היא בסוף שהמדינה תצליח. האופוזיציה משמאל, אנחנו מכירים אותה. המפלגות הערביות שהרבה פעמים מטווחות קטיושות ורקטות. האופוזיציה של ימינה, היא אומרת, במהלכים שחשובים למדינה אנחנו נתמוך מבחוץ. במהלכים שהם כנגד הכיוון הכללי, שבכלל הליכוד הציר עליו בעצמו, אנחנו כמובן לא נתמוך. הבנתי אותך, תמיר, תודה לך. אלי, שאלה אחרונה לסיום. אתה יודע, עכשיו דיבר תמיר, אבל יש, אני רואה אפילו לפעמים ברשתות החברתיות וכו', הרבה מאוד ביקורת על ראש הממשלה ואפילו על הליכוד. כיום באמת אין אולי 61 אצבעות למהלכים מסוימים, אבל בכל זאת נעשה, היה שלטון של הימין במשך הרבה מאוד זמן. איך אתה עונה לאותם אנשים שאומרים שבאמת, כמו שאומר תמיר, לא נעשה מספיק על מנת לשנות את מערכת המשפט? כמו שהסברתי לתמיר, ואני אחזור על הדברים, ב-2009 היו 65 מנדטים לגוש הימין, אבל היה סדר עדיפויות אחר. האיחוד הלאומי לא הצטרף לקואליציה, כי הוא עמיד שורה של בקשות לא ריאליות. החל מ-2013 אין באמת גוש של 61, אין דבר כזה. כך למשל את 2015. ב-2015 היו 67 מנדטים פוטנציאליים לגוש הימין, אבל כחלון לא היה איתנו. כלומר, היו לו 10 מנדטים, ובלעדיו היינו על 57. שלא דבר על 2019, שלא דבר על בחירות 2020. אין באמת 61. ואני חושב שבניגוד לתמיר היקר, אינטלקטואל שבאמת, אתה יודע, מנסה לעשות כמה שיותר טוב, אנחנו נמצאים במערכת הפוליטית. בניגוד אליו, אנחנו מכירים את המגבלות, ואנחנו מנסים להשיג את הטוב בתוך המגבלות הללו, והשגנו המון. חוק הלאום זה דבר יוצא מהכלל בעיניי. הבנתי אותך, אלי. אנחנו נכנסים ממש לישורת האחרונה של הדיון הזה, ואני רוצה לתת לכל אחד מכם באמת 30 שניות אחרונות לפנות אל הצופים, ולנסות לשכנע אותם בפעם האחרונה. זה אומר שאתם בבית, יש לכם בערך דקה אחרונה להצביע ולהשפיע, אלה הדקות הגורליות, אל תפספסו את זה. תמיר, נתחיל איתך. 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות ולהשפיע על הצופים בבית. בבקשה. הדרך הכי טובה לדעת אם הכוונות של הליכוד ושל הקואליציה הזאת, או לפחות של האגף הימני שלה, הן כוונות רציניות שבאות להשפיע, שבאות להתוות מדיניות, היא לבוא ונקרא לזה להתאבד על איזשהו צעד אחד, שאומנם יוותרו בהרבה דברים אחרים, אבל בצעד הזה הם פשוט יבואו ויראו שהם
נאמנים למצע שלהם, נאמנים לכיוון ולדרך שלהם. אבל אם כל הזמן רק האגף הימני, האגף שהוא בעד ריבונות, שהוא בעד הגבלה של מערכת המשפט, מוותר, והצד השני כל הזמן חוגג על הבר עם ניסן קורן ושאר חבר'ה... תודה לך, תמיר. תמיר, תם זמנך. אני מודה לך מאוד גם שהגעת אלינו. אלי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לשכנע את הצופים. בבקשה. ישנן הרבה דרכים לנהל מדינה. אחת משתי הדרכים הרצויות זה או להיות פופוליסט או להיות אחראי. נתניהו נוקט במדיניות אחראית. הוא לוקח מה שקיים ומנסה לעשות טוב יותר. הוא לא מבטיח הבטחות פופוליסטיות, לא הולך למקומות שהם לא ריאליים, ובניגוד להרבה פוליטיקאים שאני מכיר, כשהוא בחוץ הוא לא אומר דבר אחד ואז שהוא נהיה ראש ממשלה הוא עושה דבר אחר, אלא מנהל כבר 10 שנים, או אפילו יותר 11 שנה, בצורה, מדינה שהיא די בלתי אפשרית, בצורה מאוד ריאלית. הבנתי אותך אלי, תודה לך, ותודה לך תמיר, באמת אורחים מאוד רציניים, אנחנו מודים לכם. וזהו, אנחנו סיימנו את האימות הראשון להיום. אנחנו יוצאים מיד להפסקה קצרצרה, ומיד אחרי הסוגיה באמת מאוד מעניינת, ועם הרבה מאוד יצרים, האם באמת לגיטימי להניף דגלי אשף בהפגנות, או שלא. אבל אנחנו מיד נחזור אליכם, ועד אז להתראות. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן בגן היות בירושלים, ואנחנו עם הסוגיה השנייה להיום. הנפת דגלי אש"ף או הנפת דגלי פלסטין, יש כאלו שחושבים שזה לגיטימי להשתמש בהם בהפגנות ויש כאלו שלא. הבאנו שני חבר'ה מאוד רציניים שיבואו וידברו איתן על הסוגיה, וננסה דרכם להבין קצת יותר מי מהם צודק. נמצאים איתנו גם אברהם וגם ינאל, שלום לכם רבותיי. ינאל, מה שלומך? בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע אלינו? אני ממקום אום אל-פחם, כיום סטודנט בירושלים. אני פעיל חברתי פוליטי מטעם חד"ש, הרשימה המשותפת. אני פעיל חברתי גם בתוך ירושלים, על מעצר אזרחי, על רצח איאד אל-חלאק בזמן האחרון, ועל פינוי משפחות בשכונת מזרח העיר. הבנתי אותך ינאל, תודה, מיד אנחנו נשוב אליך. אברהם, מה שלומך? בסדר גמור. איפה אתה מגיע אלינו? אני גם מגיע מירושלים, סטודנט. שניכם מהאוניברסיטה העברית. כן, אבל אני במקור מירושלים. גם אתה פעיל באיזשהו תא? כן, אני יושב ראש תא לוי, אתה לרקי הליכוד באוניברסיטה העברית. ממש יש לנו כאן חבר'ה, גם מהתא של הליכוד וגם מהתא של חד"ש בירושלים. באמת עימות מאוד מאוד מעניין. אז חברים, אני מקווה שאתם מכירים את כללי הפורמט, גם אתם בבית. לכל אחד מכם יהיו בהתחלה 90 שניות להציג את עמדתכם אל הצופים ולהתחיל לנסות לשכנע אותם. אתם בבית כמובן, כמובן, נכנסים כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה. אנחנו מזמינים אתכם, תצביעו, תשפיעו, תגיבו לנו, תכתבו כל מיני דברים, זה מאוד מעניין אותנו. חברים, אנחנו מיד מתחילים. אברהם, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית להביע את עמדתך, בבקשה. תודה. אז אני יודע שקורונה ויש קצת חשש של התקהלות, אבל ינאל, אני ארצה שתצטרף אליי ביחד עם הצופים, נעשה שנייה איזה דמיון מודרך, ונדמיין שאנחנו הולכים למרכז תל אביב, הפגנה, באמת, אלפי משתתפים, יום חג לדמוקרטיה, מניפים גלים, חופש הביטוי בעיצומו, אבל במקום דגלי אש"ף, המפגינים מרימים תמונות של מחבלים. הם מראים את התמונה של המחבל שרצח את עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. הם מראים את התמונה של המחבל, שרצח את אורי אנסבכר, זיכרונה לברכה. באמת, זה מה שהם מרימים. ואתה שומע את כל הקהל, מריה, מעודד, ממש הקהל משולב ומעודד בגאווה מחבלים. זאת צריכה להיות השאלה. השאלה שהדיון לא צריכה להיות האם אפשר להניף פה דגל אש"ף, אלא האם אפשר להניף דגלי מחבלים. כי הרי מה זה בעצם אש"ף והרשות הפלסטינית? זה ארגון שבסופו של דבר מממן מחבלים. זה ארגון שמשלם משכורת חודשית למחבלים שרצחו יהודים. ארגון שמשלם כסף לאנשים שיצאו מהבית שלהם וירצחו יהודים. אז איך אנחנו יכולים לתמוך בהנפת דגל שמלא בדם יהודים? תודה לך אברהם, אנחנו מיד נשוב אליך. ינאל, אותו הדבר בדיוק. 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, בבקשה. דגל פלסטין מ-1917 הוא הדגל הפלסטיני הכולל לכל העם הפלסטיני בכל מקום שהוא נמצא בו. הדגל עבר כמה שנים, הוכרז כאופן רשמי באו"ם ב-1915, ברוב עצום בכל העולם אמרו שזה הדגל הרשמי של העם הפלסטיני. אז כאשר אני הולך למפגנה, גם אם זה על חוק לאום או על הריסת בתים, זה הדגל שלי. אני לא שייך לדגל של מגן דוד אדום, זה הדגל שלי שאני משתייך אליו, זה דגל של העם פלסטיני, שאני חלק ממנו, אני כאזרח במדינת ישראל, אבל אני כערבי פלסטיני קודם כל. הבנתי אותך ינאל, תודה. אז זהו חברים, אני רוצה מעט לשאול אתכם שאלות, לנסות להיכנס לעומקם של הדברים. אברהם, אני אפנה אליך. שמענו את הפתיחה של ינאל וגם שמעתי אותך מתחיל לדבר על הסוגיה. אומר לך ינאל,
הדגל הזה הוא דגל שאני מרגיש אליו זהות, השתייכות, דגל של האנשים שלי, של העם שלי. בוא תנסה עוד הפעם למקד את הטיעונים שלך, למה זה כל כך חמור. אוקיי. האמירה של הנהל דווקא עוד יותר מציקה לי, כשבן אדם בא ואומר שהוא מרגיש משוייך לסמל והוא משוייך לדגל, בסוף אי אפשר להבריז בין הדגל לבין מטרות הארגון שמשוייך לדגל הזה. אז בן אדם שבא וטוען שהוא משוייך לדגל והדגל מסמל את מישהו, אז האם זה אומר שהוא גם תומך בשילום משכורת למחבלים? האם הוא תומך בזה שהארגון שמסמל את הסמל הזה, בעצם הרשות הפלסטינית וארגון אש"ף, שהוא הוכר כארגון טרור, ואחרי מלחמת ששת הימים בעצם חשף את אורו כארגון טרור, האם זה מה שהאזרחים הערבים במדינת ישראל משוייכים אליו? זה מה שהם רוצים לבוא ולתמוך בהרג יהודים? זה מה שאתם רוצים לבוא ולהפגין במרכז תל אביב או בכל מקום אחר? תודה לך, אברהם. ינאל, איך אתה עונה על הדברים האלו? יש כל כך הרבה אנשים בישראל שרואים את הדגל הזה כסמל של טרור, וזה מאוד פוגע בהם. מה אתה אומר לטיעונים הללו? זה דווקא מוזר ונורא. הדגל הזה היה בלפור, בהסכמי שלום הקבע. הדגל הזה של כולנו, אנחנו הולכים לשם. העם הפלסטיני יש לו רשות פלסטינית, עד שתקום המדינה הפלסטינית הריבונית, העצמאית של כל העם הפלסטיני. וכאשר תקום המדינה הפלסטינית, יש לנו את הדגל הזה. והדגל הזה הוא לא דגל של טרור. יש לנו, אתם מעבירים עכשיו כספי מיסים, זה מיסים של הרשות הפלסטינית. זה כספי מחיה של הרשות הפלסטינית. כמו שאתם משלמים כספי נכות לנכי צה"ל, הם גם משלמים לאסירים, לשהידים בשבילם. כל אחד יבחר דרך איפשהו, איך הוא יחלק את הכסף בשבילו, ואני לא אבחר לעם הפלסטיני איך הוא יתנגד לכיבוש שהוא קיים. הבנתי אותך, ינאל. אכן דברים שרואים שיוצאים מהלב. אני רוצה להשאיר אתכם קצת, לתת לכם כמה דקות לשוחח ביניכם, כמובן בשמירה על תרבות הדיון. רבותיי, אני מבקש. ואתם בבית, הכי חשובים, אנחנו רוצים שתיכנסו לאתר ולאפליקציה, תצביעו, תשפיעו, תגידו מי לדעתכם צודק. אנחנו גם רואים את התגובות שאתם רושמים. תמשיכו ככה. רבותיי, כמה דקות באמת, שמור על תרבות דיון, בבקשה. אוקיי. ינאל, אמרת שבאמת הדגל הונף בכל הסכמי שלום, ובאמת עד מלחמת, לאחר מלחמת ששת הימים, שבארגון אש"ף, העומד בראשו ערפאת, חשף את אורו האמיתי, מדינת ישראל אסרה על הנפת הדגל במדינת ישראל. למה? כי היא הבינה מאוד ברור, מדובר בארגון טרור. זה סמל שמאפיין ארגון טרור. לאחר הסכמי אוסלו, מדינת ישראל החליטה להעלים עין וכבר לא אוכפת את איסור הנפת הדגל. זה לא להעלים עין, זה חלק מהסכמי אוסלו. להכיר במדינה פלסטינית, וחלק מזה שגם להכיר בקיום של מדינת ישראל. יפה, אז להכיר במדינה פלסטינית, וכמו שאמרת, להכיר במדינת היהודים, זה מה שאש"ף עשו. אבל אנחנו ראינו, אפילו לא עבר שנה מאז הסכמי אוסלו, ואנחנו נחשפנו לכישלון העצום של הסכמי אוסלו. אז האיסור הנפת הדגל שנעלם מאז הסכמי אוסלו, זה בסך הכל עוד כישלון בסל הכישלונות של הסכמי אוסלו. עכשיו, זה לא שאני לא נגד חופש הביטוי, ואני חושב שזה דבר מטורף, וזה באמת, זה ציפור נפשה של הדמוקרטיה, וזה חשוב מאוד, וזה טוב מאוד שאתה גם מגיע לפה. אבל לכל חופש ביטוי, זה זכות שצריך לאזן אותה עם זכויות אחרות. ויש להבחין בין חופש לבין הפקרות. וזה שאנשים באים למרכז תל אביב ומניפים דגל של ארגון טרור, זה הפקרות מוחלטת. עוד פעם, זה לא ארגון טרור. זה הארגון שמייצג את העם הפלסטיני. זה הארגון שמייצג אותי גם פה, בתוך ישראל, שגם מייצג את הפליט, שגורשתם אותו ב-48. זה הדגל שלי. אוקיי, אז אני שואל את הצופים בבית, מה ההגדרה שלהם לארגון טרור? אם אני לא טועה, ארגון טרור, זה אומר שבן אדם בא, יוצא מהבית, ורוצח בן אדם רק על בסיס הדת שלו, הגזע והלאום שלו. וזה בדיוק מה שהרשות הפלסטינאית ואש"ף עושים מאז קום המדינה. אני בטוח שאתה יודע את זה, שבמצע של ארגון אש"ף, עוד מתחילתו, המטרות היו מאבק מזוין במדינת ישראל עד חיסולה. האם זו לא ההגדרה של ארגון טרור? האם זה שהארגון והרשות משתמש במיסים שלנו, אוקיי, שלי, שלך, של כל האזרחים פה בכפר, אבל אחר כך, וכל האזרחים פה זה, והם משלמים את הכסף, בחרה ללכת לשלום. אתם לא בחרתם בשלום. איך? למה אנחנו לא? בוא נשמע. אני רוצה להבין. אתם לא בחרתם בשלום. איך? אני, לא זכו לי שאני זה, טבח בחברון. לא זכו לי שאני זה שעליתי על האוטובוסים. אני עליתי על האוטובוסים והתפוצצתי מעצמי. אם אני לא טועה, אחרי הסכמי אוסלו. מצור על עזה, שמעתם עליו? ואנחנו לקחנו, המצור בעזה, והמצור בילדי דרום, הילדים בדרום, אתה אומנם עכשיו סטודנט, נכון? למדת במשך שנה בזום וראית את הקושי של זה. יש ילדים בשדרות, באשדוד, זה הגיע כבר עד לבאר שבע, שהילדים שם, ילדים בכיתה א', ב', ג', שלא עשו שום דבר בחייהם,
לא מצור, לא, אפילו בהסכמי אוסלו הם עדיין לא היו חיים, והם לא בגלל הקורונה ולא בגלל שיש מגפה בחוץ, הם כבר 7 שנים לומדים בתוך מקלטים ולא הולכים לבתי ספר. למה? כי יש ארגון טרור, ארגון טרור שהדגל שהוא מניף בגאווה, זה הדגל שאתה בא ומייצג פה, יורד טילים עליהם. למה? רק בגלל שהם ילדים קטנים ואין להם שום לא, צד בסיפור. זה לא בגלל זה, זה לא בגלל זה. יש התנגדות עממית בעם פלסטיני, זה לא יקרה עד שיהיה שלום. אתם לא מדברים עם פלסטיני בכלל, אתם רק רוצים מלחמות, רק רוצים עוד פעם המקלט כיבוש, רוצים עוד פעם לעשות סיפוח. זה המטרה שלכם. אתה נוגע פה באמת בחופש הביטוי, וכמו שאמרתי, זה מאוד חשוב חופש הביטוי, ובאמת יש איזו אמירה, אמירה מאוד אטופית ויפה ורומנטית, שאני אקרא את זה גם שאני לא אטעה, כי זה באמת אמירה מאוד מאוד חזקה. איני מסכים לדעתך, אך הגן בחיי על זכותה להביע אותה. איזה משפט, באמת, זה כל מה שאתה רוצה. שאנחנו, שצהל ילך ויגן עכשיו על הזכות של הפלסטינאים להביע את הדעה שלהם. אבל האמירה הזאת שגויה. איני חייב להגן בחיי על הזכות שלך לעשות דברים שיובילו למותי. דגל, הנפת דגל פלסטין, זה יוביל למות שלך? כן, כי הנפת הדגל הפלסטיני מייצגת... דגל פלסטין ודגל ישראל ביחד בכיכר רבין, זה דווקא יוביל לשלום אמיתי. הדגל שארגון שרוצה להרוג את כל מי שמניף דגל ישראל, הרי בעצם מה ארגון אש"ף עושה? למי הוא משלם כסף? הוא משלם כסף לאזרחים, לפלסטינאים שיצאו ויהרגו כל חייל צה"ל שיש עליו את הסמל, את הדגל ישראל שעליו אתה מדבר. אז איפה בדיוק השלום? איך אתה יכול להגיד? הם אלה גם שהורגים ילדים קטנים בעזה, בגדה צה"ל, גם במזרח העיר. נכה צה"ל מקבל כסף על זה שהוא נפצע. לא על זה שהוא הרג מישהו. אתם משלמים כסף נטו על זה שמישהו הלך והחתים את דגל ישראל בדם יהודי. זה מה שאתם משלמים. אתם לא משלמים על כסף על מישהו שהגן, עשה את המחויבות שלו לאזרחים, עשה את המחויבות שלו למדינה, והוא נפצע בעת השירות. אתם משלמים כסף לבן אדם שיצא מהבית שלו והלך, ראה את הבן אדם הראשון, לא משנה אם זה חייל, לא משנה אם זה אזרח, אישה, ילד, ילדה. הבן אדם הראשון שהוא ראה, הוא רצח אותו. למה? בגלל שיש עליו את דגל ישראל. אז איך בדיוק אתה בא ואומר לי שהדגל, לא, בכלל שהדגל לא. במרכז... אני נגד פגיעה בכל אזרח. אני נגד פגיעה בכל אזרח. יפה, אני שמח שזה אתה. אז אולי תלך תגיד את זה לרשות הפלסטינאית וארגון אש"ף. הם גם נגד פגיעה בכל אזרח. הם רוצים שלום, רוצים לשבת על שולחן השלום. מתי פתחת פעם אחרונה את העיתון? כי אם אני לא טועה, אנחנו ראינו רק בחודש האחרון שהדבר האחרון שמעניין אותם זה הסכם השלום. והתושב הפלסטיני שזרק משהו מהגג שהרג את החייל עמית בן יגאל, והמחבל שהלך והרג את אורי אנסבכר שבסך הכל רצתה ללכת לטייל בירושלים, איפה בדיוק אתה אומר שיש פה את השלום? איך השלום הזה שאתה רוצה לדבר עליו? רוצחים בדם קר את איאד אל-חלאק, רוצחים את מוסטפא יונס בערערה פה. איפה בדיוק כן? והיה על זה חקירה, ומי שהיה צריך לשלם את המחיר, שילם את המחיר, ומה שהם ראו שלא היה בסתר, שמעת על זה? קראת צלמות של חקירות, שראית סרטונים של הירי? כן. אם זה היה מחבל, הייתי מרשר, רוצים, משחררים את זה לתקשורת. אנחנו לא עושים את זה. חברים, שלום אמיתי. לא כמו שאתה מחפש עכשיו סיפוח והעמקת הכיבוש. אוקיי, תודה לכם. לצערי, תם הזמן לעימות הישיר ביניכם, אבל אנחנו עדיין לא סיימנו. אני רואה שזה עימות באמת באמת שיוצא מהלב של כל אחד מכם, ואני רוצה להפנות כמה שאלות אחרונות. אתם בבית, כמובן, תמשיכו להצביע, תמשיכו להגיב לנו, מאוד מאוד חשוב לנו. אני רוצה להתחיל איתך, אברהם. דיברנו קודם על חופש הביטוי, ואני רוצה באמת בקצרה עוד הפעם לומר לך, מדובר בסך הכל על דגלים, אולי בכל זאת אנחנו יכולים טיפה להתגמש על הנושא הזה? אני מאחל לך, ואני מאחל לעצמי, ומאחל באמת לכל אזרח ישראלי שיראה את הדגל הזה, והוא יראה שם סמל לשלום. אבל לצערי, הדגל הזה, ומשהו, המטען שהוא סוחב איתו, וכל ההיסטוריה של הדגל הזה, כל פעם שהדגל הזה מונף במרכז תל אביב, במרכז ירושלים, זה בסופו של דבר עוד יריעה ברגש של הישראלי, עוד יריעה ברגש של המשפחות השכולות. כי בסוף מה הדגל הזה מסמל? הוא מסמל את כל הטרור שחווינו ממי שמניף את הדגל הזה לאורך כל השנים. אז איך אנחנו יכולים להרשות את זה? הבנתי אותך, אברהם, תודה. ינאל, אתה אמרת קודם דברים מאוד מאוד חמורים. קודם כל תרשה לי ברמה האישית לומר גם לך וגם לצופים, מאוד חרה לי לשמוע שאמרת שחיילי צה"ל רוצחים. אני מאוד לא מסכים עם האמירה הזו, אני מקווה גם שתוכל אולי עכשיו לחזור בך מהדברים האלה. ומעבר לזה, רציתי גם לשאול אותך, אנחנו מדברים פה על דגלים, אנחנו רואים באמת מפגינים פלסטינאים להגדרתם שבאים דגל פלסטין בכיכר רבין בתל אביב. מתי אולי אנחנו נוכל לראות מפגינים דגלי ישראל אולי ברמאללה? האם דבר כזה לדעתך, הרי אם אנחנו מביאים דגלים כאלו לתל אביב,
ברמלה לדעתך היו מאפשרים להניף דגלי ישראל? אני חושב שכן. כי אם אנחנו מאמינים בשלום אמיתי, צריכים ששני הדגלים יהיו ביחד, אם זה ברמלה, אם זה בירושלים, ואם זה בתל אביב. כל מי שמאמין בדרך השלום, דרך השלום, דרך השוויון, דרך הצדק החברתי, צריך להניף את שני הדגלים ביחד. זה דרכנו, זה דרך השלום, דרך שני עמים ביחד, חיים ביחד בארץ אחת. אנחנו לא פה להמשיך את המלחמות, להמשיך את הסכסוך. אנחנו נגד סכסוך, נגד מלחמות, נגד פגיעה באזרחים חפים מפשע. ואני מזדהה עם הכאב של ילדים מעוטף עזה. אני באמת חושב שהם צריכים להיות באופן נורמלי, אבל גם שם בנגב יש גם ילדים שהם בכפרים בלתי מוכרים, כפרים שהם חיים תחת תשתיות לא טובות, תשתיות שהמדינה מזניחה אותם, זה לא צריך להיות עוד פעם. תודה, תודה לך ינאל, ועם האמירה הזו אני רוצה באמת להמשיך למקצה האחרון, לפנות עכשיו אל המצלמה, יש לך 30 שניות אחרונות לסכם את עצמך ולנסות לשכנע את הצופים, 30 שניות בבקשה. חברים וחברות, מאבקנו הוא מאבק צודק, מאבק של הנפת שני דגלים ביחד, דגל פלסטין ודגל ישראל ביחד. הנפת שני הדגלים ביחד זה לקחת את השלום צעד קדימה, צעד קדימה לשני מדינות, לשני עמים, להוציא את האזרחים הערבים ולהוציא את האזרחים הישראלים, את היהודים והערבים להיות ביחד, ארץ אחת לשני עמים, וצריך להיות ביחד, אנחנו צריכים להוסיף, לסיים את הסכסוך הזה. הבנתי אותך, ינאל, תודה לך. אברהם, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות אל הצופים בבית, בבקשה. אז בואו נרד לפרקטיקה, ינאל דיבר פה באמת יפה על שלום והכל, אבל בואו נחזור להפגנה האחרונה שהייתה בכיכר רבין, ששם הונפו דקלי אש"ף. לא בכדי, ליד הדגלים הונפו שלטים גם, שקוראים לחיילי צה"ל רוצחים במדים. ולא בכדי, השותף שלי פה לדיון אמר בפה מלא שחיילי צה"ל הם רוצחים. אז כל הדיבורים האלה על שלום ועל הנפת שתי הדגלים למען מטרה משותפת זה הכל טוב ויפה. אבל אולי שווה שקודם כל הדיון הזה יהיה באל-ג'זירה או במקום אחר לפני שמגיעים לפה. תודה רבה לך אברהם ותודה לך ינאל, תודה שבאתם והתארחתם, דיון מאוד חשוב. זהו, אנחנו סיימנו את העימות השני להיום, אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, מיד אחריה נראה שאנחנו ממש כפסע מסגר מלא נוסף, אנחנו רוצים לדבר על הסוגיה הזו בעד ונגד, יישארו איתנו. חזרתם אלינו, איזה כיף, אנחנו עם העימות האחרון להיום. אתם יודעים, בימים האחרונים דובר רבות על הסוגיה עכשיו של סגר מלא, כן או לא, ראש הממשלה אפילו התבטא בעניין. נראה שבאמת אנחנו הולכים ומתקרבים לגל שני של קורונה. הבאנו לכאן שני חבר'ה שיבואו ונסו להסביר אולי מה דעתם בנושא, שני חבר'ה צעירים. נמצאים איתנו גם איתמר וגם נועם, מה נשמע? איתמר, בוא נתחיל איתך. בוא תספר טיפה מאיפה אתה מגיע אלינו. שמי איתמר אוכבוים, אני מגיע מרחובות. אני חבר מועצה ורכז בנוער הליכוד. נא, נהדר. יש לך זמן תוך כדי הלימודים והכל לעשות את הדבר הזה? יש לי הרבה זמן. וכן, אני פעיל פוליטית. זהו, ואני שמח להיות פה. נהדר, אנחנו שמחים שאתה כאן. נועה, מה שלומך? בסדר, אני נועה סגב, אני גרה בגבעת זאב. אני פעילה בנוער העבודה, אני יושבת ראש סניף ירושלים. הבנתי, פעילה בנוער העבודה, כן. אז גם את פעילה. כן. אוקיי, ובת כמה את אמרנו? אני בת 18. בת 18, אוקיי, שני חבר'ה צעירים ונורא פעילים. אז חברים, נזכיר לכם עוד הפעם את כללי הפורמט וגם לצופים כמובן, לכל אחד מכם יהיו בהתחלה 90 שניות להציג את עמדתכם אל הצופים בבית. ולנסות להסביר מה אתם חושבים לגבי הסוגיה של סגר מלא. אתם בבית כמובן מוזמנים כבר עכשיו להיכנס לאתר או לאפליקציה ולהגיד מה דעתכם בנושא, מי לדעתכם צודק, וגם תכתבו לנו, בסדר? אל תתביישו, לא רק הצבעות, אנחנו רוצים לראות את התגובות שלכם, עד עכשיו היו תגובות ממש נהדרות. ובואו נתחיל, איתמר, אני חושב שנתחיל איתך. 90 שניות ראשונות אל המצלמה שלך, בבקשה. טוב, אני יודע שרובכם לא כל כך אוהבים את לשמוע שהולכים להיות בסגר. אבל זה מה שהמדינה רוצה, צריכה, וזה מה שיהיה. אנחנו היום נמצאים במקדם הדבקה של 2, ואסור לתת לזה לעלות, כי מתישהו יהיה קריסה של מערכת הבריאות, ולא יהיה מיטות, וכולנו נהיה בסגר גם ככה. סגר שיבוא לא מתוך רצון של העם, אלא מתוך כפייה של הקורונה, שנגיע ל-10,000 חולים כל יום, כמו שהולך בארצות הברית, אנחנו נגיע למספרים עצומים, אלפי מתים, אם לא עשרות אלפי מתים, וכדאי שהסגר יהיה עכשיו. עכשיו, הסגר היה כבר בפעם הראשונה, בגל הראשון, היה סגר,
היה 700 חולים, ואז נכנסנו לתוך הסגר, ומאז ירדנו למספר דו-ספרתי ואחר כך חד-ספרתי. אני אתן דוגמה לסגר שעבד. ניו זילנד עשתה סגר של 6 שבועות, ולאחר מכן מספר החולים שם ירד לאפס, פתחו שם את הכלכלה, ולאחר מכן פותחו עכשיו את הכלכלה, כל המשק עובד, הכל פעיל, ויש לנו, צריך ללמוד מהם. שוב, אני אחזור על זה, גם ככה יהיה סגר, אבל כדאי שהסגר יהיה עכשיו, ומתישהו, מתי שהמגפה תצא משליטה, גם חולים שהם טוב, אני רואה שאין זמן. תודה, תודה לך, איתמר. אנחנו תכף נשוב אליך, אל תדאג. נועה, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות, קודם כל להסביר מה עמדתך אל הצופים בבית. בבקשה. תודה רבה. אני נועה סגב, ואני מתנגדת לסגר מלא. היה כבר סגר ראשון במדינה, והתוצאות שלו היו מאוד מאוד הרסניות. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים בעצם על אחוז אבטלה מאוד גבוה בקרב אנשים, המון המון מובטלים שישבו בבית והצטרכו להגיש בעצם בקשה לדמי אבטלה, אחוז גדול של אלימות במשפחה שעלה, אחוז גדול של, לפי עמותת שר, סיוע והקשבה ברשת, של דיווחים מצד בני נוער, מצד מבוגרים, על עלייה באחוזים באלימות המשפחה, עלייה ברגשי בדידות, במצב רוח שיורד. בעצם הסגר השפיע על כולם, הוא לא רק השפיע על האנשים שבסיכון ושמר עליהם, הוא פגע גם באנשים שבסיכון וגם באנשים שלא נמצאים בסיכון. הסגר עצמו בעצם פגע בזכות של חירות של אנשים. האנשים שהיו צריכים להיות בבידוד בכל מקרה בעצם נפגעו גם מהסגר עצמו. אם הם לא יכלו לצאת, אם היו צריכים לשבת בבית, ובעצם המצב הנפשי שלהם מתדרדר, המצב הכלכלי שלהם מתדרדר כי הם לא עובדים וכי הם יושבים בבית. אם זה אנשים מבוגרים שנוטים ללכת לפה ולשם ומחזקים בעצם את המערכת הבריאותית שלהם בעזרת ספורט, היא גם נפגעה בסופו של דבר, הסגר הזה פגע בכולם, בין אם זה צעירים ובין אם זה מבוגרים, וגם באנשים שלא נמצאים בקבוצת סיכון ולא צריכים לחשוש מהקורונה כמו אנשים שכן. הבנתי אותך, נועה. תודה רבה. זהו, חברים, סיימנו את הפתיחה של כל אחד מכם. עכשיו אנחנו נעבור טיפה לשאלות. אתם בבית כמובן, כמובן, אנחנו רוצים להמשיך ולראות מה אתם חושבים, אז תמשיכו להצביע ולהגיב. איתמר, אני רוצה באמת לחזור אליך. אמרת קודם שאתה בעד סגר מלא, ואני באמת רוצה לשאול אותך, יש הרבה צופים בבית שאולי יחשבו, תשמע, עשינו כבר סגר מלא, ניסינו את זה, לא כל כך עבד, פתחנו, למה לסגור עכשיו עוד הפעם את המשק? הסגר עבד. הסגר עבד, אבל תראה, אנחנו עכשיו בפתחו של כמעט גל שני. פתחו בתי ספר לאחר שירדנו למספר חד ספרתי, המדינה היחידה בעולם שפתחה בתי ספר ואירועים המוניים של 2,500 איש. זה היה טעות. אחרי הסגר, שנרד למספר דו-ספרתי, חד-ספרתי, אנחנו נלך ונפתח באופן הדרגתי, פעם בשבועיים משהו, לראות אם זה עובד, אם זה חוזר התחלואה. אם התחלואה חוזרת, אז לחזור שוב להגבלות, ואם התחלואה לא חוזרת, אז להמשיך לפתוח את המקומות. הבנתי. זאת אומרת, אתה אומר, הסגר הצליח, הבעיה הייתה לא שעשינו סגר, אלא שפתחנו אותו מוקדם מדי. נכון. אוקיי, תודה איתמר. ולא יעיל. הבנתי אותך, תודה. נו, אני רוצה עכשיו לפנות אלייך. שמעת מה איתמר אומר? אנחנו נמצאים פה באיזשהו מצב של לא כאן ולא שם. אולי באמת כדאי עוד הפעם לעשות סגר מלא, הפעם אולי כמו שצריך, עד הסוף, לראות שאנחנו מגיעים ממש לאפס נדבקים, ולא למשוך את זה. זו גם פגיעה בכלכלה שאנחנו מושכים איזשהו סגר חלקי כזה כל הזמן. כן, כי עיקרון הסגר עצמו כן עבד, הוא כן הפחית את כמות החולים, אבל הסגר לא רק משפיע על כמות החולים, יש לו עוד השלכות מעבר לרק כמות החולים. תראה, אני אביא דוגמה מקבילה לזה. אנחנו יכולים עכשיו לסגור את כל הכבישים במדינה. תאונות הדרכים יהיו אפס, אפס בדיוק. אבל אם זאת הכלכלה תיפגע, החירות של אנשים תיפגע, ובכל זאת אנחנו לא סוגרים את כל הכבישים, אנחנו מוצאים איזון בין הממשלה ובין האזרחים, כדי שבעצם נצמצם את פגיעות תאונות הדרכים, וכמו שאנחנו צריכים לעשות בקורונה. אנחנו צריכים לצמצם את כמות הנדבקים, וזאת בעזרת סגר חלקי, וזאת בעזרת הנחיות שהממשלה עושה, ואנחנו האזרחים מבצעים אותה. הבנתי אותך, זאת אומרת להמשיך פחות או יותר במתווה שקיים, או שהיה קיים אחרי הסגר הראשון, להמשיך פחות או יותר ככה. אוקיי, אני תכף רוצה להשאיר את שניכם לבד, לתת לכם קצת זמן איכות ביניכם, לראות לאן השיחה מתפתחת,
אבל כמו תמיד אני אוהב לשאול אתכם, אולי אתם רוצים להפנות שאלה אחת לשנייה? מה את אומרת נועה, יש לך אולי שאלה שאת רוצה להפנות לאיתמר לפני שאתם מתחילים? כן, אני אפנה את השאלה. אתה דיברת בעצם על לקחת את כמות הנדבקים ולהוריד אותה לאפס. אז כמה לא זמן... לא לאפס, למספר דו ספרתי, חד ספרתי. אפס זה היה בניו זילנד. כמות קטנה מאוד, שככל הנראה הסגר ייקח המון זמן. אז איך הוא אנחנו... ייקח המון זמן עם העלייה בתחלואה תעלה. רגע, ניתן לה רק לסיים את השאלה. אז זה, הסגר ככל הנראה ייקח המון זמן, אז איך אנחנו מטפלים בינתיים בהשלכות האחרות שנוצרות? אוקיי, אוקיי, אז זה בדיוק הזמן שלי, אני חושב, לעזוב ולתת לכם את הזמן. הנה, איתמר, אתה תוכל מיד להגיב. אתם בבית, כמובן, אנחנו רוצים שתמשיכו להצביע ולהשפיע באתר ובאפליקציה. חברים, בבקשה, במה שלכם. הסגר יהיה יותר ארוך כאשר אחוז הנדבקים יעלה. אם עכשיו נגיע ל-10,000, 20,000 נדבקים ביום, כמו בארצות הברית, באמת הסגר נצטרך לעשות אותו חודשים, ולא בטוח שנצא מזה בכלל. כי המגפה תצא משליטה, ולא יהיה מיטות בבתי חולים, יהיה עומס, פשוט כל אחד שתלכי ברחוב, אחוז גדול שהוא יהיה חולה, וגם אנשים מבוגרים לא יצאו מהבית בגלל הסיבה הזאת. כן, אבל אתה מדבר על מצב שבו המגפה בעצם יוצאת משליטה. אני לא אומרת, לא נתעלם בכלל מהקורונה. אם אנחנו לא מתעלמים עכשיו מהקורונה, ונותנים לזה עוד שבוע, שבועיים, המגפה תצא משליטה בוודאות. ברור, אני לא אומרת שאנחנו צריכים בעצם לצאת משליטה, אני אומרת בואו נמצא את האיזון. בואו נקפיד על חבישת מסכות, נקפיד על שמירת מרחק. זה לא עוזר, זה לא עוזר. היום שיש אירועים המוניים, זה לא עוזר. כי יש אירועים המוניים, אפשר בעצם לצמצם את היציאות האלה. את ראית את ההפגנה שהייתה שבוע? כן. ביום שבת? ככה לא עובדת מגפה. ברור שלא. זה רק הדבקה המונית, 10,000 נדבקים. זה מה שיקרה. נכון, אבל אנשים לדוגמה שצריכים לצאת מהבית, ילדים שצריכים ללכת וללמוד, שצריכים תעסוקה, זה לא חייב בהכרח להיות מצב כזה. זה שפתחנו בתי ספר, זה היה הדבר הכי הכי גרוע שיש. עלה רמת התחלואה באחוזים ענקיים. זה היה אחת מהטעויות. מה שאנחנו צריכים לעשות זה סגר, להגיע למספר אפילו של מאות, של עשרות, לפתוח באופן הדרגתי, וככה גם הכלכלה תשתפר. וגם הבריאות של האנשים תשתפר. בריאות, אבל בריאות, המצב כרגע הוא נפגע. אחוז מהחולים הידועים מתים. זה אומר שאם היום היה לנו 2,000 חולים, 20 מהם ימותו. מה את חושבת על זה? אני מודעת לבעיה, אני מודעת לזה שזה מצב שהוא מאוד נורא, אבל זה המצב הקיים. אנשים גם מתים בתאונות דרכים, הם מתים בהמון סיבות. תאונות דרכים מתים כ-500 אנשים מהקורונה במצב של איבוד שליטה, ימותו 10,000 אנשים, בלי קשר שאם לא יהיה מיטות, גם אנשים שיש להם דום לב, שיש להם מחלה כרונית כזו או אחרת, אפילו שפעת, הם לא יהיה להם מיטות ולא יוכלו לטפל בהם, שהם גם ימותו. כן. תראה, כשאנחנו עושים סגר, יש לו נזקים כלכליים מאוד עצומים. ברור, נעשה גם ככה סגר. נעשה סגר גם ב-10,000 חולים, אז יתעוררו הממשלה, ויהיה סגר. אבל למה לא לקחת את הכסף הזה ולנצל אותו לקניית מיטות, להכשרת אנשים, בעצם לטפל בקורונה, ללמוד לחיות איתה, לא לסגור הכל ולהגיד, זהו, אנחנו לא עושים יותר כלום? מבחינת הסגר, הנזקים שלו, יהיו גם ככה נזקים. נכון. יהיה גם ככה לנזקים, מתי שהסגר יהיה על 15,000-20,000 חולים ביום. בשביל שהנזק הזה ישתפר, עכשיו צריך לעשות את הסגר, ואז יהיה פחות כסף שילך ויותר מקומות עבודה שיפתחו, ואז נחזור. אבל בינתיים יש המון מובטלים, המון אנשים שיושבים בבית והם לא יוצאים לעבוד והם לא מתפרנסים, המון אנשים שצריכים לשלם שכר דירה, להאכיל ילדים, והם לא עובדים ואין להם, הם מוצאים, יש להם יותר הוצאות מאשר הכנסות. מוזמנים לבקש תרומות. ובלי קשר שהמדינה עכשיו, נתניהו הבטיח 7,500 עד 7,500 שקל, שנראה לי בן אדם שיודע להסתדר עם הכסף ידע לעשות עם זה משהו. תראה, אי אפשר להסתמך על תרומות כי זה לא ודאי וכל המדינה נמצאת בסגר. זה לא שחלק קטן מהסגר ואפשר לתרום. סגר של שבוע שבועיים לא יקרה כלום. הוא היה חודש. הוא היה חודש והמספר עדיין לא הצטמצם לחלוטין. היה סגר פסח ולאחר מכן פתחו טיפה את הדברים, פתחו בתי ספר, זה מה שהעלה את התחלואה. אחרי חודש וחצי. לא. היה את סגר פסח ולאחר מכן פתחו את הכל. וזה מה שקרה. תראה, אם אתה אומר על סגר מלא, אנחנו לא נוכל לעשות סגר מלא ב-100%. זאת אומרת, עדיין יהיו אנשים שיצטרכו לצאת לעבוד, ועדיין אנשים הולכים לקנות מהבית. אוכל. מי שלא יכול שיעבוד מהבית, לא אפילו כולם יכולים לעבוד השבוע, מהבית. אפילו השבוע נבוא ונודיע את זה, שיהיה סגר שבוע הבא לדוגמה, ואז אנשים כבר יהיו בהתאם עם הכסף שלהם ויקנו כבר בסופרים והכל. אם אנשים יכלו לעבוד מהבית, שזה חלקם וזה בסדר, אני בעד, אבל לא כולם נמצאים במצב הזה. יש אנשים שחייבים לצאת מהבית, אם זה בתחום הרגשי, אם זה בתחום הכלכלי, מעבר לזה שאני מדברת על פגיעה בחירות. הפגיעה בחירות, כשאתה עושה הנחיות, לדוגמה, היא הרבה יותר קטנה. הפגיעה בחירות מעניין אותה הקצב האקספוננציאלי שהמחלה ממשיכה לדגור באנשים?
לא מעניין אותה, אבל, אבל זו זכות שאנחנו כן צריכים להתייחס אליה. היא כמובן, לדעתי יש דברים שנעלים מעליה, אם זה בתחום הנפשי והכלכלי, אבל יש כאן משהו שצריך להתחשב בו. בכל זאת, המצב הכלכלי והמצב הנפשי הם באים מתוך הזכות לחירות. הזכות בכל העולם יש הגבלות, בכל העולם יש קורונה. לגיטימי שיהיו הגבלות. מדינות שהצליחו להשתלט עליה עשו סגר. למה את לא רוצה ללמוד מהנתונים ולעשות גם סגר? כי אני טוענת שבעצם הנזקים בעצם שקורים מזה הרבה יותר... יש נזקים בכל העולם. את רואה מה הולך בארצות הברית, 40,000 חולים, אין מיטות, בתי החולים קרסו, מפחיד להסתובב שם. מערכת הבריאות באמריקה היא באמת לא דוגמה טובה, אבל שוב, אנחנו, יש לנו כסף מסוים, לא, ואנחנו בוחרים מה לעשות איתו. מה שחשוב שם זה החולים שיש פר יום וכמות המתים. ואסור לנו להגיע למצב כזה. הרי אתה מדבר על מיטות, ובעצם עכשיו כשנתניהו מחלק קצבאות לאנשים כדי שיוכלו להתנהל עם הכסף הזה, יכולים להשקיע אותם בבתי חולים, ואז אנחנו... את אמרת שאת רוצה לממן את האלה שלא עובדים. כן, אני אומרת, אבל צריך לממן אותם. אנחנו בגירעון, עושים מה שאפשר, אני מאמין בשר האוצר, אני מאמין בראש הממשלה שעושים את העבודה הכי טובה. ברור שאנחנו נמצאים בנזק כלכלי שהוא יהיה בכל מקרה, השאלה היא כמה אנחנו יכולים, תראה. סגר ליום יעלה הרבה יותר מאשר לקנות עוד מיטות, ואנחנו נצטרך לממן אנשים שלא עובדים אם נעשה סגר בנוסף לזה. אנחנו כבר עשינו את הסגר הזה ואנחנו ראינו את הכמות של המובטלים והעצמאים והעסקים שקורסים שצועקים לעזרה מהמדינה, לעזרה כלכלית. אז אם הם מקבלים כסף, למה לא לשפר כבר את מערכת הבריאות שתעזור לנו אם זה קורונה, אם זה בדברים הבאים? הנה, אני משפר את מערכת הבריאות בזה שאני עושה סגר. אני עושה סגר, יהיה פחות חולים, יהיה יותר מיטות. אתה מתחמק מהבעיה, אתה לא מטפל ומוצא פתרון. לא, בשבוע הזה של הסגר מצידי לתת מאות שקלים לאנשים שיהיה להם מה לאכול. זה אין לי בעיה. אם המדינה כמובן עומדת בגירעון ובכל מה שצריך, אבל אין לי בעיה בזה. הסכומים הם עדיין יותר גדולים, ועזוב אנשים שיהיה להם מה לאכול ומצבים שבהם אנשים צריכים לעבוד. אני ראיתי גם בחדשות, ראיתי בטלוויזיה. מה עם מצב בריאותי של אנשים שמתדרדר? מה עם מצב נפשי? אני ראיתי בחדשות ובטלוויזיה, פותחים עמותות שעוזרות להם. אני באופן אישי גם יכול לתרום להם. אני מאמין שגם את, כל אחד יכול לעזור כמה שקלים והם יצאו מזה. לא כן, מאמין שנשאיר ככה. כן, כל העמותות האלה שקמות, בעצם כתוצאה מההשלכות, אלימות במשפחה. מה יפתור את זה? אפשר להביא תקציבים לעמותות בעצם שעוזרות את זה, אבל שוב, תקציב פה ותקציב פה ותקציב פה, ותקציב פה, זה הרבה יותר תקציב מאשר לשפר את מערכת הבריאות. זה כבר העמדה הכלכלית שלך? זה לא הדיון? זה חלק מהדיון, כי המצב, אני מדברת על איזה כלכלי. חברים, אני יודע שאתם כבר ממש, אני רואה בתוך הדיון עצמו, ולצערי תם הזמן של הדיון הזה בין שניכם, ובכל זאת אני רוצה לחזור אליכם עם כמה שאלות ככה לסיום, ואז ניתן לכל אחד מכם כמובן לסכם את עצמו אל מול הצופים. נועה, אני רוצה להתחיל איתך. שמעתי טיפה את השיחה ששוחחת פה עם איתמר, ורציתי לשאול אותך, את מדברת הרבה על בריאות האנשים, על טובתם, אבל... בכל זאת, בזמן הזה שאין סגר מלא, אנחנו רואים הרבה אנשים, חלקם סלבריטאים ופוליטיקאים וכל מיני אנשים, אתה יודעת, הם די מחפפים, הם עושים פחות או יותר מה שנראה להם, וזה פוגע להם בבריאות. זאת אומרת, לא מפחיד אותך עדיין אולי סכנת החיים הממשית שקיימת כרגע במצב שאין סגר? כן, המצב הוא באמת לא יוצא משליטה, ואני לא נגד לעשות הנחיות, להפך, אני בעד שכן יהיו הנחיות וכן לעקוף אותה, ולא משנה אם מדובר באדם מפורסם או באדם פשוט, ההנחיות בעצם עוזרות לנו לשמור עלינו, והן בעצם מצמצמות את כמות האנשים שנדבקים ואת כמות האנשים שחולים, וההשלכות בעצם שיהיו מצמצום האנשים החולים והפגיעה בזכות לחירות, בזה שאנחנו מחויבים בעצם לשמור על ההנחיות, היא קטנה הרבה יותר מאשר הבריאות הנפשית של אנשים והבריאות הפיזית, כשאנחנו בעצם נשארים בבית ולא יכולים לצאת במשך תקופה ארוכה. הבנתי אותך, נועה, תודה. איתמר, אני חוזר אליך, שאלה ככה לסיום. אתה בעד סגר מלא, ואני שואל, עד מתי? נניח אנחנו עכשיו באמת נכנסים עוד פעם לסגר מלא, כמה עוד אנחנו צריכים לחכות עד שנגיד, זהו, אפשר סוף סוף לפתוח. הכל תלוי במקדם ההדבקה. היום מקדם ההדבקה עומד לפי מחקרים על 2 בארץ. אנחנו צריכים שמקדם ההדבקה ירד, ומה שמוריד אותו זה הסגר. עד מתי הסגר? הסגר יהיה עד כמות של עשרות חולים, מאות חולים. זה כבר תלוי במקדם ההדבקה. אם נראה שמקדם ההדבקה הוא נמוך בהרבה מאחד, אז אין בעיה לנסות כבר להתחיל לפתוח. הבנתי אותך. אוקיי, בסדר חברים, אתם בבית כמובן, אני מקווה שאתם ממשיכים להצביע ולהשפיע. אנחנו נכנסים ממש למקצה האחרון של הדיון הזה. לכל אחד מכם יהיו עכשיו
30 שניות אחרונות להביע את עצמו אל מול הצופים, ואתם בבית, זה אומר שיש לכם בערך דקה אחרונה להצביע ולהשפיע, וגם לכתוב לנו את התגובות שלכם. אז קודם התחלנו איתך איתמר, בוא נתחיל איתך עכשיו נועה. 30 שניות אחרונות בהחלט להביע את עמדתך ולנסות לשכנע את הצופים, okay. בבקשה. תודה. אז עמדתי בעצם היא מנוגדת לסגר מלא, כשאני מבססת את העמדה שלי בעצם על ההשלכות שקורות בגלל הסגר, השלכות של מצב נפשי של אנשים שמתדרדר בעקבות שהייה בבית וללא יציאות, מצב כלכלי של המון אנשים מובטלים שלא עובדים ועסקים שקורסים כי הם לא יכולים לפעול בזמן הסגר, מצב בריאותי של אנשים, בעיקר מבוגרים שלא יכולים לצאת ולא יכולים בעצם לעשות פעילות גופנית שמשפיעה עליהם, וההשלכות בעצם שנוגעות לכל האנשים ולא רק לאנשים בקבוצת הסיכון. תודה לך נועה. איתמר, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות אל הצופים בבית ולנסות לשכנע אותם, בבקשה. עמדתי בעד הסגר. אני חושב שהסגר חייב להיות עכשיו וכמה שיותר מהר, כי אם לא נאבד שליטה במחלה, לא יהיה מיטות בבתי החולים. חולים שחולים במחלות כאלה ואחרות, לא יהיה להם מיטות, לא יוכלו לטפל בהם, יש מצב שימותו. עד מתי ההדבקה, עד שמקדם ההדבקה ירד בהרבה, כמות החולים תרד, ובכך אנחנו לא נסתכן ונשמור על הסגר, וזה מה שצריך לעשות עכשיו. אוקיי, תמר, תודה רבה לך ותודה גם לך, נועה. תודה רבה. זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, זה היה העימות האחרון של התוכנית, כאן מירושלים. אנחנו מאחלים לכם הרבה בריאות, ותצטרפו אלינו גם בפעם הבאה בתוכנית העימות, להתראות.